אנחנו עדיין בלא נקודות, דקה אחת בתוך המשחק הזה, שפר. עכשיו לונצ'ר, רודי רוגע איתו, לחץ שם של רג'ה על אלכסנדר, רנפלד פנוי לגמרי, עושה את הכניסה, והכדור גם הוא נכנס פנימה. סל ראשון הערב למכבי תל אביב. שפר ממהר, רדוביץ' משמאל, לונצ'ר מימין, הכדור לרדוביץ', יש סל ויש גם עבירה. העבירה של בודי רוגע, הנקודות של רדוביץ', אנחנו בשוויון 8, ולרדוביץ' עוד יש זריקה מן הקו, הוא נפגע בה, על ורטיס. שרפה לג'נטילה, איקונומו מול אינפלד, לוקח את הזריקה, וזה צולל פנימה, שתי נקודות לאיקונומו. 10-9 ליוונים. בהתקפות של מכבי תל אביב הוא דורון שפר. העבירה על שפר הייתה העבירה השביעית של היוונים. אינפלד בורח מאיקונומו, עבודה מצוינת של נדב אינפלד. אולי הסל הזה יחזיר את מכבי תל אביב למשחק. 17-12 ליוונים. כל סל של מכבי נר זה כמו קריאת ים סוף עד שהכדור פה נכנס. ירוש תביא לשינוי במשחק של מכבי תל אביב. איקונומו עם ההחטאה, בודי רוגע על הכדור החוזר. איקונומו נתקל בפופה, וגם זה לא מפריע לו. פעם שלישית במשחק הערב, איקונומו עושה את הנקודות, וגם מדביק עבירה לשחקן של מכבי תל אביב, כמו שהוא עושה עכשיו לפופה. תראה, יורם חרוש קיבל את השלשה של אלברטיס, התקפל, חזר לאישית. אנדרסון, פופה, אלכסנדר והנפל. הנפל, על בודי רוגע, שרפ. אנדרסון שם פנוי, מקבל את הכדור. מוצא את הנפל, מכניס לאלכסנדר, מאבד את הכדור, המתפרצת של היוונים. בודי רוגע לוקח את הזריקה מעל אנדרסון, והכדור בידיים של הנפל, שולח את דרך שרפ. וזה כמובן בפנים. ולפחות הסל הזה במתפרצת הזו, שהלוואי שישקלו רבות כמוה בהמשך, אולי הסל הזה יעורר את מכבי תל אביב, לפחות את הקהל כאן זה עורר. חמש שניות על שעון השלושים, וזה לא עושה רושם על בודי רוגע. פסק זמן עכשיו של יורם חרוש, כאשר היוונים כבר פותחים פער של 13-38-25. בודי רוגע מול לונצ'ר, נתקל בפופה, פטבוקס, תחת לחץ, הכדור הזה בחוץ, ומכבי תל אביב לא עוד מתפרצת, שם, מה שזה לאנדרסון, אוי אוי אוי, כמה חבל, זה לא הערב שלו. ואלברטיס מחתים מן הצד השני וסתם על ה... יש למשחק בסל קל ו... שפר. אינפל. בורח מאלברטיס. ואינפל, האיש של מכבי תל אביב היום בהתקפה כבר עם 10 נקודות ולא אף החטאה מהשדה. יתרון 8 ליוונים. 38-30. נהנה מהחופשיון עם רקורד כזה ולא מבין זר למכבי תל אביב כדי ששחקן יווני ייתן לו שלושות על הראש. רג'ה עכשיו עם אלכסנדר. שפר בא לעזור, ותראו כמה שג'נטילה פנוי, והנה השלשה החמישית הערב של היוונים, והפער עכשיו כבר 18 נקודות לפנתינייקוס, 48-30. אתה יודע מה, גם סובוטיץ' לא מאמין, הוא לא האמין שהקבוצה שלו תפגין הערב יכולת כזאת, ולעומת זאת מכבי תל אביב בחולשה, אתה יודע מה, זה כבר חולשה אופיינית, זה כבר לא... זה כבר נראה כמו סימפטום, ההתקפה של מכבי תל אביב פשוט לא עובדת. הוא נכנס במקומו של לונצ'ר. עכשיו אנדרסון, גודס, אנדרסון, אלכסנדר, וזה הולך פנימה, הגיע הזמן. 8 נקודות לאלכסנדר, 32 למכבי תל אביב, עוד 18 פנתינייקוס. לנסות לעבור את התקופה הראשונה שהיא התקופה הכי קשה השנה להיות במכבי תל אביב קיבלה את פנתינייקוס ואפס פילזן, שתי הקבוצות שיעמדו בדרכה לדרגים יותר גבוהים. עד עכשיו זה לא נעשה, אני לא מאמין שקטש יחזור לפה עד יום כיפור. 34
רוגע, איקונומו שלוש שניות על שעון השלושים ושוב תחת לחץ האיש הזה שומר על קור רוח מוחלט. האיש פשוט אוהב את יד אליהו, 35 נקודות במשחק הקודם, אלכסנדר מאחר, גם מקודם הוא איחר ביציאה לאלברטיס במחצת הראשונה, גם עכשיו. עוד החטאה מטווח השלוש, הפעם של שפר, החטאה שישית של מכבי הערב מן הטווח הזה, עדיין בלא נקודות, מטווח השלוש, 55-34, פנתינייקוס. בודי רוגע. זהו ג'נטילה. לסיום, NFL, נשאיר את זה לאלכסנדר, גם זה בחוץ, ועוד ניסיון אחד לאלכסנדר, ועכשיו זה בפנים. 10 נקודות לאלכסנדר, כמו להנפלד, ובינתיים רדוביץ' חזר לספסל של מכבי תל אביב. 61-39. חמישית של ווילי אנדרסון, שחקן שני של מכבי תל אביב, שמסיים את המשחק בחמש עבירות. את הליגה האירופית. בודי רוגע, רג'ה, עם פופה, יש סל, ויש גם עבירה של פופה השלישית. פופה השלישית. פופה על המגרש מרצוי, וצריך לשמור אזורי. פופה לא יכול לשמור על שחקנים יותר מהירים ממנו, במיוחד שחקן כמו רג'ה, שפשוט יכול לעשות הכל. הנה מה שחושבים מועדי מכבי תל אביב הערב, הם מוותרים על התענוג המפוקפק הזה כאשר נותרו עוד 5 דקות 39 שניות לסיום. נהירה המונית החוצה, מכבי תל אביב על 51, פנתינייקוס על 75. וברנו, ואז הם נפגשו בגמר. אנחנו קונים גם תסריט כזה מהר, לא? כן, בהחלט. אבל קשה לפנטז על המשך כזה לאור מה שאנחנו רואים כאן הערב. 2:51 שניות לסיום, 79-56 ליוונים. יש נקודות ויש עבירה. 10 שניות ושתי עשיריות לסיום. 81-62 פנתינייקוס, והכדור הזה בפנים, עוד שלושה. 84-62, השניות האחרונות, שרף עושה את הכניסה. והנה תם לו המשחק הזה, המשחק הראשון העונה של מכבי תל אביב בליגה האירופית. פנתינייקוס מביסה ולא שיער שהערב הזה יסתיים במהלומה כל כך קשה, כל כך כואבת.